רבותיי, ואנחנו שמחים להודיע לכם שאנחנו מסכימים כמעט עם כל מילה ששמענו היום מצד הממשלה בדיבייט הזה. וזה למה? קודם כל עם 3 מקרים של אנשים שלא מדווחים, אנחנו מסכימים איתם שהמקרה הראשון לא ידווח כי זה הוא, המקרה השני לא ידווח כי מתעללים בו, ועם כל הכבוד העובדה שמתעללים בך בפני עצמה תגרום לך לדווח, ואם היא לא 20 שקל האלה, לא מה שיעשו את ההבדל. והשלישי, אלה שמהצד ולא מדווחים. דובר כאן על האדישים, אני אסביר לכם בטיעונים שלי למה אנחנו לא רוצים שהם ידווחו בגלל הכסף. והסוג השני, אלה שפוחדים שיפגעו בהם, אנחנו לא מבינים מה כסף יעזור לעניין. גם כך, אם יתפסו איזה בריון, שזה כן קורה אמנם, אולי לעתים טיפה נדירות יותר היום, אבל זה כן קורה, הוא לא מנוע מלפגוע בהם, הוא לא נשלח לכלא, הוא בסך הכל קילל איזה ילד, אז נותנים לו עונש, ואחר כך ברגע שיודעים מי עשה את זה, אז ילכו ויפגעו בו. הקטע של האנונימיות לא עוזר, כי היום תלמידים שמדווחים לא הולכים צועקים שלום אדוני המורה, לכל הבריונים שידעו אני מלשין, כן? אז הוא עשה ככה וככה. לא, זה לא הולך ככה. הם אנונימיים גם ככה, חושדים בהם או יגלו אותם גם ככה, והתיבת הצעות זה משהו שיכול לעשות גם בלי כסף ולא יעשה את ההבדל. כן. אתה לא מסכים שהאינטרנט שקיים הוא מאפשר לדווח באנונימיות מוחלטת בלי שעלו עליך? אוקיי, אז למה, אני אציג לכם עוד מעט נזקים בכסף, ולמה הם לא יכולים לעשות את זה היום? למה הם לא עושים את זה בכל מקרה, אם הם עדיין יכולים היום לדווח במייל, בלי לקבל כסף, אם אתם אומרים שזה אנונימי בצורה כל כך מושלמת. ועכשיו לטיעונים שלי. קודם כל אנחנו נתחיל מהמטרה של בית ספר כשהוא בעצם מעניש בגלל אלימות. יש 2 מטרות. קודם כל, פרקטית, מן הסתם, אנחנו רוצים לתת עונשים כדי שתלמידים ירתעו מאלימות. אנחנו יכולים להשיג את זה בעוד הרבה דרכים. אנחנו יכולים להשיג העלאת תפיסה על ידי עוד המון דרכים, על ידי הגברת פיקוח, כן, גם בכל שטח, לשים מצלמות, להגביר עונשים, ועוד הרבה מאוד דרכים שהן יעילות כמעט באותה המידה, אם לא באותה המידה. הדבר השני שאנחנו רוצים לשנות, ועל זה רוב הדיבייט, מדבר על החינוך שאנחנו רוצים להעניק לילדים שלנו, הנורמה החברתית שאומרת להם אלימות זה רע, אני צריך לשנוא אלימות, אני צריך למגר אלימות, ואני חושב שמבחינת הנורמות החברתיות שאני חי עליהן, אלימות זה לא טוב. אנחנו רוצים שהם ילמדו שהנורמות החברתיות שלפיהן הם יפעלו ידברו כנגד אלימות, כשהם יחשבו שאלימות זה רע, ולכן הם יבואו וידווחו עליה. אנחנו רוצים שאחרי בית ספר, בחיים, הערכים שלהם, מה שהם מאמינים בו יגיד שאלימות זה לא טוב, שהם צריכים לפעול לפיה. אנחנו לא רוצים הסוג השני של נורמות, שהן לא הנורמות החברתיות, זה מה שנקרא נורמות שוק. זה הערכים או השיטות שאתה פועל לפיהן בגלל רווח אישי שאתה עלול להשיג, רווח שלך, ולא בהכרח נורמה חברתית שאתה מרגיש מחויב מוסרית לעבוד לפיה. זה אומר, למשל, כן, ואנחנו טוענים שהן בהכרח סותרות אחת השנייה. למה? ניתן דוגמה. אנשים עלולים להתנדב במוסד לעניים בחינם לחלוטין, כי הם מאמינים שמבחינה חברתית, מבחינה מוסרית, זה הדבר הנכון לעשות. מצד שני, אם ייתנו להם שכר נמוך מאוד בתמורה לעבודה, הם יגידו, היי, מה זה? זה לא שווה לי לעבוד בעבודה לא תודה כל כך קשה בשביל השכר הנמוך הזה. ולכן הנורמות שוק שלהם, הרווח שלהם, יגיד שלא כדאי להם לעשות את זה. למה זה מתקשר לנושא, וזה הטיעון השני שלי? כסף כתמורה פוגע במטרות, כי הוא מחנך אותם לפעול בדברים שאנחנו רוצים שהם יפעלו לפי נורמות חברתיות בנורמות שוק. למה זה נכון? זה נכון בגלל שכאשר אדם ידווח, האדישים שהם הציגו לנו בגלל כסף, הוא יעשה את זה אך ורק בגלל הכסף. כיום אנשים לא מדווחים, או כי הם פוחדים כמו שאמרתי, וה-20 שקל האלה לא יעלימו את הפחד שלהם מהעובדה שהולכים להכניס להם מכות. לעומת זאת, מי שכן עלול לדווח זו האדישים שהם הציגו, או אלה שהם חברים של הפוגע. והחברים של הפוגע עד עכשיו לא עשו את זה בגלל כבוד, ועכשיו הם כן יעשו את זה לא מאיזו תחושה מוסרית עליונה,
אלא בגלל 30 שקל שהם רוצים כדי להמשיך לחסוך כסף. כאשר הם יצאו מבית הספר, הם יראו שהם לא מקבלים כסף כאשר הם פועלים לפי נורמות חברתיות, כאשר הם מדווחים על אלימות, כאשר הם ממגרים אותה. ולכן, כאשר לא תהיה להם תמורה, ולא תהיה להם הסיבה שהבית ספר נתן להם עד עכשיו לעקוב אחרי הנורמות החברתיות שאנחנו מנסים לחנך אותם אליהם, הם לא עומדים לעשות את זה, כי זה לא מה שהם חונכו אליו, אין להם שום סיבה להאמין בזה, כי זה מה שאמרו להם, שזו הסיבה מבחינתם למגר אלימות. אני הצגתי לכם היום קודם כל מה המטרה, ודבר שני, למה זה לא משיג אותה ואפילו פוגע בה. תודה רבה.